אנו גאות ומתרגשות לפתוח את הערב. ערב שחלמו עליו רבים וטובים כאן לפנינו ואיתנו. הערב הזה הוא מפגש ראשון מיני רבים הצפויים לנו בהמשך. הרבה שנים הנושא הזה לא היה על הפרק, ואנחנו רצינו, חלמנו, שאפנו שתתגבש כאן קבוצה, גרעין ככה טוב ומיטיב, שיפעל למען תוכניות כאן בתוך העיר, לטובת נשים עצמאיות, יחידניות, אלמנות, פרודות גם כן. אנו יודעות שהחיים מורכבים בגידול הילדים לבד, ובכלל, ההתמודדות בקשיי יום-יום כאם עצמאית זה לא דבר פשוט בכלל, וזה דורש תעצומות נפש רבות. וכוחות. אנו מאמינות שכוחות אלו ניתן לשאוב מקבוצת השותפות פה. אני שמח מאוד להיות פה הערב, כי זה גם אותי מרגש. גם אני הייתי תקופה מסוימת חד-הורי. תתפלו. במלחמת לבנון השנייה, אני הייתי לבד עם הבן שלי כשהוא היה לוחם בלבנון. זה לא היה קל, אמנם נכון, זה לא ילדים קטנים ולא זה, אבל בכל זאת הרגשתי קצת את ההרגשה, את התחושה של האחריות, כשהבן שלך נמצא בלבנון ואתה לבד איתו בארץ, כי אמא שלו עברה לגור בארצות הברית. זה לא היה קל, כמובן גם לפני כן הוא היה איתי. אז אני מרגיש ממש את מה שאתן עוברות כל יום. אבל אתן אלו שנמצאות ממש בחזית, אפשר לומר, ואתן אלו שצריכות לדאוג לילדים ב-100% אחריות בבית. ולכן, שמעתם את כל אלו, כל האגפים וכל היחידות שהתארגנו כדי לעזור ולסיים. איך הארון בגדים שלי נראה, כל צד שמאל שהיה שלו, אני אומר לכם אמיתי, זה הולך ככה. מדף מגף, מדף קפקף, מדף סדל, מדף חטף, מדף פתף, מדף חטף, פתף, מדף חטף. כל הארון בנעליים. רואים את הקושי, את המתח בין להיות האמא הכי טובה להורים שלי לבין לדאוג לעצמי. כי אם אני לא דואגת לעצמי, שיהיה לי טוב, אז גם לילדים בסוף פחות טוב, ולפעמים יש איזה מתח וקונפליקט, איך, מתי אני עושה בשביל עצמי ולא בשבילם או בשביל אחרים, בתוך כל הסיטואציה המורכבת וכל הקשיים הכלכליים וכו' וכו'. רואים את זה בכלל שהדבר שהכי עוזר זה קהילה. חברות, חברות טובות, משפחה קרובה, וסוג של קבוצת שווים, במקרה הזה קבוצת שוות, שמתמודדים עם אותן בעיות, או מתמודדות עם אותן בעיות, ובונות יחד איזושהי תמיכה הדדית, איזושהי רשת שיש מקום גם להיעזר ברמה הטכנית, וגם סתם לשפוך את הלב ולקבל עזרה, יחד עם ליווי מקצועי שלפעמים צריך בכל מיני דברים. אמא חד-הורית היא בולדוזר, שעושה למען הילדים שלה, ודואגת, ורצה מפה לשם, עם לפעמים עם כמעט כלום כסף. חסר לי בערבים שהכל פה סגור, הייתי רוצה שיהיה פה מקום פתוח לטווח גילאים של 40 ומעלה. הערב הזה הוא ניסיון לומר, אתם ששמות כל הזמן את עצמכם בצד ואת הילדים במרכז ואת הקושי היומיומי והמורכבות, ערב אחד שאתם במרכז, שהנחתם את הדברים מאחוריכם לשעה, שעתיים, ולהתמקד בכם. יש גם כאלה שאת מתגרשת מבן אדם שהוא היה באמת לא לעניין, זורקת אותו, ואז מישהי אחרת לוקחת, כי אומרת, חבל לזרוק עוד, אפשר להשתמש. תודה ענקית לבנות הגרעין יחידות ביחד, שחלמו יחד איתנו ועזרו לנו במלוא כוחם, שרצו לייסד פה קהילה ייחודית ופעילה עבורכם. שתרמו מזמנן ומרצן, יזמו, גייסו וכיתתו רגליים על מנת שערב זה יצא לפועל, בלעדיכן כל זה לא היה קורה. יש לנו כבר קבוצת וואטסאפ פעילה, יחידות ביחד, יש גם לוגו מהמם שביחד ככה יצרנו, כי אנחנו, כל אחת היא בפני עצמה, אבל ביחד זה הכוח שלנו וביחד אנחנו נעוף.